לשתות, תודה. אוקיי. איזה צבע זה? איזה צבע? או אדמדם או בז'. אוקיי, פה יש לנו, אמרנו. אוקיי, ולמטה נראה. כן, זה... מדרגות שהן מפרמות. זה המחלה שלהן. אפילו כאן אני רואה שיש... כן, זה סוג של... דמה, אני אצחו. אה, את יכולה, סליחה. כן. בואי, ניסו לעשות תיקון, אני אומר. עשו מילוי, לא יודע, אני אעשה. כאן, כמובן, זה נראה גם כן אחד מהשברים המועדים. הוורידים שלהם נפתחים. מה? הוורידים. הוורידים כאלה, כן, אתה רואה, הם נפתחים. מתפוצצים. איך אתה רוחץ? עם הרבה מים? לא, את האמת ממש לא. אנחנו כמעט ולא רוחצים את המדרגות. מצוין. כי מים זה לא טוב, אבל אם אתה לא עושה עם מים, אז למה זה נפתח? כי בדרך כלל זה קורה כתוצאה משל מים. אז מה הדרך הנכונה לנקות? למרוח סילר וואקס או פוליוואקס. ואז החומר, הסילר, הוואקס, הוא מונע שהוא לא יספוג מים, והוא גם מקבץ את החומר, את האבן. כאילו, כמו דבק. המדרגות אנחנו מטטים בדרך כלל, לא מצוין. תחזיק את המצלמה. זהו, אני עכשיו עושה לך כל. איך הגעת אליי? אין אותך, לא? כן, גם אני ראיתי אותך ביוטיוב. סרטונים. ברור. סרטון זה חשוב. רואה איזה ברק הוא נתן לו? שים לב. זה הפיניש כזה. מדהים. עוברים עם הברזלית, רואים, גורדים את השכבה של השעבה. אתה רואה את הגרגירים האלה? זה השעבה הזאת, היא עדסה, כמו חול. ואז מורידים את השכבה העליונה. למעשה זה חלק. אבל בגלל הברזלית, אז רואים כמו קורי עכביש, שמנת לטשטש אותה. עושים עם הצפור, ואז הוא נותן את הגלזור הכי חלק. בואי ניכנס. סיבובים. מעולה. עם מדרגות עם חורים הגעתי. יפה. כמו מהחנות. בסוף תבוא לעבוד איתי, למדת מקצוע. יפה. וואו, אתה רואה איזה יופי? יפה. יופי. וואו, איזה יופי. עולה. לא, צילמתי. אין שום בעיה. כי... אתה רגיש חופשי להשתמש בזה כ... ברור, כן. זה פה. השפכת רגע? כן, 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 כן.